עם אלה 7 מעלות מתחת לאפס. וגם בתוכנית שכולה טבע, אי אפשר בלי המסורת של איזה גאדג'ט לסיום. שלום ליאור צברי, סמנכ"ל סקוקו. שלום. מה זה סקוקו? סקוקו זה בעצם פטנט ישראלי שמאפשר לכל לקוח להתקשר מכל מקום בעולם באמצעות מחשב, כאילו הוא נמצא בישראל. כאילו הוא נמצא בישראל, אני מתכוון מחיר כאילו הוא נמצא בארץ, ומספר האישי שלו כאילו הוא נמצא בארץ. אנחנו מדברים בעצם על הצעצוע הנחמד הזה שאני מחזיק ביד, נכון? בהחלט. שאיך הוא מתחבר למחשב? בעצם הוא מתחבר למחשב באמצעות חיבור USB פשוט. בכל מחשב יש חיבור USB, מחברים את זה בעצם למחשב, ומאותו רגע בעצם אנחנו הופכים את המחשב. נדלק הסקוקו, כן. נדלק הסקוקו, ואנחנו הפכנו את המחשב לטלפון הסלולרי האישי שלך. איך הוא יודע? מה עם הסים שלי? הוא לא זוכר אותו? הסים קארד שלך בעצם נכנס לתוך הסקוקו. אם אני פותח כאן בעצם... נכון, נוכל לראות בעצם את הסים קארד האישי של הלקוח, הוא בעצם מוציא את הסים שלו ומכניס אותו לתוך ה... אני אוותר על לפרק עכשיו את כל מה שהתקנת כאן. לא, זה פשוט מאוד, זה... הסים כאן נמצא? אוקיי, זה כמו בטלפון סלולרי, יוצא ונכנס. נכנס, הנה הסים, יושב במקום. בהחלט, ומאותו רגע בעצם הלקוח נמצא בישראל, המחירים שהוא משלם זה מחירים אני יכול לשבת במלון בניו יורק ולהשתמש בזה ולחייג לארץ, גם לקבל שיחות? לקבל שיחות, לקבל אס-אמסים, להוציא אס-אמסים, כולם חושבים שאתה נמצא בישראל. למה אני צריך את זה? יש היום סקייפ, יש היום כל כך הרבה תוכנות של תקשורת באמצעות המחשב. נחמד, נעים, טוב, למה אני צריך את זה? בעצם יש פה כמה תועלות... בקצרה מאוד? נכון, מעבר למה שיש בסקייפ. אחד, אתה יכול להוציא שיחות בסקייפ, לקבל שיחות, אף אחד בדרך כלל לא מכיר את מספר הסקייפ שלך. אתה יכול פה לקבל גם שיחות, גם לקבל אס-אמסים. אתה יכול לשמוע את ההודעות במשיבון שלך, האישי והרגיל. כל האנשי קשר שלך נמצאים בעצם על מסך המחשב. המחשב קורא את הכל מהסים האישי שלך, כל המידע שיש לך בסים נמצא על המחשב. זה בעצם שדרוג. כמה עולה לי התענוג הזה? התענוג נכון היום עולה סביבות ה-50 שקלים בחודש. 50 שקלים בחודש, זה דורש מנוי. נכון, זה דורש מנוי, זה דורש בעצם תשלום עבור שירות, 50 שקלים בחודש, ואתה יכול להשתמש בזה כאוות נפשך בעצם ללא הגבלה. כמובן אתה צריך לשלם את התעריפים הרגילים למפעיל הסלולרי. ליאור צברי, סקוקו, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. זהו, עד כאן המעבדה להערב. להערות, הצעות או כל דבר אחר שבא לכם לספר לנו, כתובת הדואר האלקטרוני שלנו היא מדע@iba.org.il. שידור חוזר של המעבדה יום שבת ב-4 אחרי הצהריים. מבט מיד אחרינו, חג סוכות מהנה, רצוי בטבע. להתראות.